כן, משה דרור יחזור אלינו אחת לחודש כדי לדווח לנו על העיריות השונות ונושא שיתוף הציבור. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב. ועכשיו אני רוצה לדבר על איש מאוד מיוחד שהלך לעולמו השבוע בשל מחלת הקורונה בגיל 62 בלבד. ג'קי אדרי מדימונה היה אחד הפעילים החברתיים החשובים שידע ישראל. הוא הוכיח בפועלו שכל אחד יכול לקחת חלק פעיל ולשנות את המציאות. אדרי התפרסם בעיקר במאבק שלו על תנאי העבודה של עובדי הקבלן. אני רוצה להראות לכם קטע מתוך תוכנית עובדה ששודרה לפני כמעט 20 שנים עם ג'קי בוטון. ישנו פחד תהומי אצל עובדי הקבלן, כי במשך שנים כשאתה עובד קבלן, נוטעים בך את התחושה שאתה כלום, שאתה ריק, אתה לא נספר, אתה לא קיים. אז מה את מצפה מעובד קבלן? שפתאום הוא יקבל חוט שדרה כזה חזק ויעמוד מול כל העולם ויגיד, עשו לי, אמרו לי, פגעו בי. ברגע שלבן אדם אין קרקע מתחת לרגליים, הוא מבוהל, הוא מפוחד, הוא לא ידבר איתך. הוא יגיד לך בחדרי מדרגות חשוכים, כן, אני פוחד, מאיימים עליי, אני אפסיד את מקור הפרנסה, ואם אני אפסיד את מקור הפרנסה, אין לי מקום חלופי. אנחנו יכולים להשוות את דימונה היום לעיירת קורא פחם באירלנד. את כל התחכים, את כל העבודה הקשה, את כל הפחדים מהבוס הגדול שבדרך כלל היה יושב מעל המכרה ועיניו בהכל. כן, וכדי לדבר על ג'קי אדרי, הזמנו לכאן שני אנשים שהכירו אותו ואת פועלו. אני רוצה להגיד ערב טוב לפרופסור דני גודווין מאוניברסיטת חיפה, שיושב כאן לצידי. כמובן, אני רק אגיד לצופים שלנו שהוא אכן יושב לצידי, רק הוא מסתכל על המצלמה. ואני רוצה להגיד ערב טוב לראש עיריית דימונה, ראש עירייה של העיר מגוריי ועיר מגוריי של הוריי, בני ביטון. שלום, שלום גם לך. שלום, שלום וברכה, לוסי. אז אני רוצה להתחיל איתך, בני. בוא נגיד שהעיר עברה טלטלה לא פשוטה, כששני אחים בעצם מהעיר מאבדים את חייהם, שלא לדבר על... הוא גם התמודד לראשות העיר, נכון, בני? אני לא טועה. איש אקטיביסט, פעיל חברתי, בעצם... עבד וניסה לשנות כל דבר ודבר שקשור לפועלים בעיר ולאנשים שאפשר לעזור להם, שנקלעו לצרה. ואז פתאום, בבת אחת, העיר מאבדת שני אנשים, בוא נגיד עם משקל לא פשוט בעיר. אני חייב להגיד, אני בהגינות מכיר את ג'קי מגן חובה ביחד, עברנו ולמדנו עד כיתה י"ב, ג'קי היה באמת גם תלמיד מצטיין בבית הספר, היה לוחם אמיתי, ג'קי התגייס לימ"מ, אני התגייסתי לצנחנים, אני אגיד גם את ההיסטוריה, ההורים שלנו באו מירושלים, שניהם באו למפעלי ים המלח, ובנו את מפעלי ים המלח, אבא שלו ואבא שלי, אבא שלי הקמת מפעלי ים המלח, אבא שלו היה מנהל באשלג א', לאחר מכן הצטלבו דרכם במועצת העובדים במפעלי ים המלח, ולאחר שירותו הצבאי ג'קי חזר לדימונה כמוני, ולאחר מכן ג'קי הוביל מאבקים בקנה מידה באמת באמת גדולים. המאבק הגדול, כמו שהזכרת לוסי, זה המאבק נגד כימיקלים לישראל, נגד הטייקונים הגדולים, והוא לא פחד, אפילו עמד לבד באוהל, ובכל זאת, ללכת לצאת נגד האנשים הגדולים, לאחר מכן, הוא עשה את המאבק השני הגדול, נושא התאגידים, והוא לא סיים אותו, תאגידי המים, שהוא גם, לאחר מכן הוא גם נבחר להיות חבר מועצת העיר, וג'קי בהתחלה היה בקואליציה איתי, ואחרי זה הלך לאופוזיציה. ג'קי תמיד היה אוהב להיות, ללכת נגד הזרם. אבל זה ג'קי, זה הדברים היפים, שג'קי עשה ועשה למען דימונה, ובקדנציה האחרונה הוא ניסה, כמו שאמרת, להיבחר לרשות העיר, והוא לא נבחר גם למועצת העיר. אבל אני חייב להגיד משהו ברמה האישית. לפני חודשיים, לפני שקרה לו המקרה, ג'קי הרים אליי טלפון ואמר לי, בני, אני חייב איזה וידוי אישי, ברמה האישית, מה שדימונה עוברת בשמונה שנים האחרונות, שפו, אני מצביע לך, אני רוצה להיכנס מתחת לאלונקה, אני אגיד משהו שאולי לא תאהבי כל כך,
אבל אין מה לעשות, ואני כן רוצה להתפקד לליכוד ולעזור, כי ג'קי תמיד דיין נגד... תגיד לי, בני, למה אתה חושב שאני לא אוהב את זה? למה אתה חושב שיש לי בעיה עם הליכוד? אתה נכנס עכשיו למקומות שאתה לא צריך להיכנס אליהם. לוסי, שמעתי בקשב, ואני אומר להגינותך, שמעתי בקשב רב את כל ה... הייתי צריך לעלות הרבה יותר מוקדם, ושמעתי, אני מכיר אותך באמת בתור ילדה, מכיר אותך פטריוטית על דימונה, על אבא ועל אמא, וגם על העיר דימונה, אני בהגינות אומר, אני סתם אמרתי בהומור, אבל באמת איבדנו לוחם, וצריך גם להזכיר בנשימה אחת, את אחיו מקסים ניסים, זיכרונו לברכה, טרגדיה אדירה, שני אחים באמת מובילים, שני אחים מובילים שבחייהם ובמותם לא נפרדו, ושעה וחצי בין אחד לשני, תקשיבי זה, אני לפני שלושה שבועות ביום הראשון שג'קי הושפז, הרמתי לנבו הבן שלו טלפון, ואמרתי לו, נבו, מה קורה? הוא אומר לי, אבא מאושפז בבית החולים יחד עם מקסים, מצבם לא טוב. מה קרה? נדבק מקורונה, ואז הוא סיפר לי את הסיפור, שהוא לא רצה להתחסן, ומקסים פשוט לא אכל להתחסן, תראי, שניהם עברו את מחלת הסרטן בגבורה, ולא הצליחו. אז אמרתי לו, למה לא התקשרת אליי? אתה מדבר איתי. הוא אומר לי, בני, אתה מכיר את אבא. אתה יודע שאבא לא. אבל אני חייב לסיים ולהגיד בזה, אדל סיפרה את זה גם בכל אמצעי התקשורת, וגם אמרה לי את זה ביום שישי. היא אמרה לי, אבא לפני שהוא שם והוא אדם, אמר לה, אדל, אני מבקש, באמת, ופה אני רוצה גם להעביר מסר כפול לכולה, כראש עיר, כסבא, כאבא, לכו להתחסן. הוא אומר, אני שגיתי, ואני לא יודע מה יהיה איתי, אז לפחות תעבירו את המסר שכולם ילכו להתחסן. איבדנו מנהיג באמת חברתי ברמות הגבוהות, ואני אומר לכם, לא סתם אמצעי התקשורת, באמת נתנו לו את קדמת הבמה בכל ערוצי הטלוויזיה, בכל ערוצי הרדיו, כולם דיברו על הלוחם האמיתי. אני לא חושב שעוד קיימים, לוחמים אמיצים כאלה למען החברה. אתה יודע מה מצייר אותי? שהוא התמודד, גם הוא ניסה את מזלו בכנסת, בסיבוב האחרון, ומה שמצייר אותי, אתה יודע, זה יפה שערוצי הטלוויזיה נותנים את קדמת הבמה כשבן אדם נפטר, ואז נזכרים איזה פועל היה לו, ומה הוא עשה, ולא נתנו לו אולי את הבמה שהוא היה צריך לקבל אותה במערכת הבחירות האחרונה, במקום לתת אותה, למשל, לאיתמר בן גביר, סתם דוגמה, ולא לתת אותה לבן אדם כמו ג'קי, שאני חושבת שהיה צריך לקבל בימת כבוד, אבל זה אנחנו בתקשורת, זה עלינו, החרפה הזאת. אבל בני ביטון, תודה רבה לך על השיחה הזאת. כמובן, תמסור את תנחומיי למשפחה. אדל הייתה, למדנו ביחד בבית הספר, עד שאדל עברה לבויר באיזשהו שלב. אבל תמסור לה את תנחומיי, ותמסור את תנחומיי למשפחה, וכמובן, לעיר האהובה שלנו. באמת איבדנו מנהיג חברתי גדול, וחבל שהוא הלך בטרם את בני ביטון. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. שמעת אותי? אתה שומע אותי? שמעתי. מילה לסיום. בטח. לפני שאת עוברת, אני באמת, באמצעותך ובאמצעות התקשורת, אני מעביר את המסר לכל מדינת ישראל, ללכת להתחסן, ואני גם יעביר, ואני יודע שלמדתי מדל, שהייתה מצטיינת ועברה ללמוד. נכון. למדתם שתכם בזימנה, ומאיר כהן היה מורה ומחנך, ואחרי זה לימים המנהל, אז זה סגירת מעגל. קודם כל, תודה לך, באמת, לוסי, שבאמת הקדש מספר דקות לזכרות של ג'קי ומקסים. אנחנו ממשיכים כמובן לדבר איתו עם פרופסור דני גודווין מאוניברסיטת חיפה, שכבר נמצא איתי כאן באולפן, אז אנחנו כמובן ממשיכים לדבר על ג'קי ועל פועלו, אבל בינתיים לך יש עיר לנהל, ואני לא אתפוס אותך יותר מדי זמן. בני ביטון, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה. אתה יודע, מעטים האנשים, ואנחנו בדרך כלל חושבים, פרופסור גודווין, שמה אני כבר כבן אדם קטן יכול לעשות? מה הכוח שלי יכול להיות מול המפעלים הגדולים, מול הכוחות, מול המונופולים הגדולים, מול אנשים שבאים עם עורכי דין מפולפלים? מה? כמו שהוא אמר, ג'קי באותו סינק, אתה קטן, אתה יכול להימחץ תוך שנייה וחצי. ואז בא בן אדם ואומר, אתה יודע מה? שאני מחץ. אבל צריך להילחם את המלחמה הזאת עד הסוף. לא, תראי, זה לא מה שג'קי אמר.
אני חושב שהתרומה של ג'קי למאבק החברתי בישראל, ואני מדבר על אזור 2005, 4, 5, 6, 7, כן. זה אותן שאני גם הכרתי אותו. תראה, ג'קי בא עם נקודת ראות אחרת. הוא לא ניהל מלחמה דון קישוטית, הוא לא היה קורבן שנמחץ או מוכן להקריץ. לא, אבל כאילו הוא כן הסתכל על קורבנות שכן נמחצו. לא, לא, הוא... בואי נבין את ג'קי. ג'קי, הייחוד הגדול שלו היה שהוא זיהה תופעות בהקשר. התרומה הגדולה שלו לא הייתה לבוא ולומר, תראו, מנצלים את עובדי הקבלן. כבר התחלנו אז להבין את זה, שתופעת עובדי הקבלן זה תופעה של עושק וניצול ממוסד. ג'קי בא ואמר שני דברים שהם היו חדשים לשעתו, ובמובן זה, זה המשמעות שלו בתור מורה דרך. ראשית כל, הוא בא והציב את עובדי הקבלן בהקשר של שיטת ההפרטה והטייקונים. לא בא, וזה היה חידוש עצום. בואי נזכור, 2005, זה השנים שכל העיתונות הכלכלית בישראל מתלהבת מההפרטה, מהטייקונים, המרקר, כולם מהללים את השיטה החדשה שגואלת את ישראל משיטות העסקה ישנות. עכשיו בא ג'קי אדרי ומתמודד בשתי חזיתות. הוא מתמודד נגד הטייקונים ששולטים במפעלי ים המלח, אבל הוא גם מתעמת עם הגישה שהעיתונות הכלכלית ושהמפלגות הפוליטיות, ושזה המובן מאליו הישראלי. זאת אומרת, ג'קי מנהל מאבק בשני מקומות, הוא מנהל פעם אחת נגד העושק והניצול וההתאמרות בעובדים, ופעם אחת בשיטה. והוא עושה את זה כנגד שני הכוחות הדומיננטיים, התקשורת הכלכלית שמהללת את נספלאות וניסי ההפרטה, ומצד שני, הכוח הברוטלי של ההון בשחיקתם של העובדים. והיכולת של ג'קי לומר את הדבר שבעצם זה היה באותן שנים היה די חדש, כי מה אמר השמאל, מה אמרו הארגונים החברתיים, זה בסדר, השיטה הנאו-ליברלית היא אולי, שוחקת אנשים, עושקת אותם. אבל בסדר, בואו נתקן את זה נקודתית. ג'קי אמר, השיטה לא עובדת. וג'קי אמר דבר נוסף. הוא אמר את השיטה משנים בפוליטיקה. אני חושב שצריך את זה להבין. הניסיונות החוזרים שלו להיבחר לכנסת, הגם שלא צלחו, לימדו משהו, את השיטה לא משנים בתוך מאבקים ספציפיים. מאבקים הספציפיים הם קומה ראשונה שבונה מודעות ומייצרת דוגמה לאיזה עוול שיטתי. כן. ואת השינוי עושים בכנסת. זה אגב הדיונים שהיו לכם פה קודם. כן. כדאי היה מאוד שחברי הכנסת שהצביעו בהתלהבות, חשבו שהם פה מעט, חשוב מאוד שיזכרו בג'קי. ואני חושב שהמסר הזה, שהיה חדשני מאוד לשעתו. צריכים להבין, אנחנו חוזרים אחורה, 15 יותר שנים אחורה, זה היה חדשני, היום הדברים האלה די מובנים, היום יש ציבור רחב שכבר מבין אותם. אתה חושב באמת שיש ציבור רחב שמבין אותם? אתה חושב באמת שהציבור מבין עדיין את התנהלותו הכלכלית, את ההתנהלות הכלכלית של המדינה, את זה ש... כמו שפרופסור זליחה אמר בהתחלה, שבסוף, במקום ש... תבוא ממשלת שינוי שתבוא ותגיד, אוקיי, בוא נעשה, באמת, ניקח מאלו שנתנו להם כל כך הרבה, וניתן לאלו שלקחנו מהם כל כך הרבה, לא, נמשיך לתת לאלה שלוקחים, ואנחנו ממשיכים לשלם. תראי, ג'קי בשעתו היה גם מן סתם לא מוצא את עצמו מול זליחה, אני מתאר לעצמי, בתפקידיו השונים. תראי, יש ציבור רחב. בואי נגיד, אני אומר את זה משיטותיי ומדיבוריי. יש בישראל היום ציבור רחב, אני חושב שעשינו כברת דרך באותם 15 שנים, ואני אומר, פה צריכים לזכור את מקומו של ג'קי, לא רק בתור הקורבן, מי שנמחץ או לא נמחץ, גם שחייב, הוא שילם מחיר אישי אדיר. כן. אדיר. וצריכים להיות מודעים למחירים שפעילים חברתיים משלמים עבור מאבקים. משה סילמן. מזכיר, אנחנו מדברים, וצריך לזכור את זה. אבל אני חושב שהמורשת הזאת של ניאו-ליברליזם ככלכלה מתאמרת ומייצרת אי שוויון, שצריך לשנות את השיטה וששינוי עובר בפוליטיקה, שזה הדברים שג'קי אמר ואף אחד לא, בשעתו הם נראו תמוהים, מוזרים, הוא לא רלוונטי, הוא לא שייך. אני חושב שהיום יש ציבור רחב שמבין אותם,
אני חושב שלציבור הזה אין מספיק נציגות פוליטית. זה אותו דבר שג'קי חשב. כן. השאלה, הציבור הישראלי עוד לא יבשיל לאותו מקום שישנם באגפים שונים במפלגה הדמוקרטית, בארצות הברית כן. למשל, שמבינים שאיש שוויון הוא לא בעיה של פרטית. איש שוויון הוא לא בעיה של הקורבן של אי השוויון. אי השוויון הוא הבעיה של זה שמחולל אותו. והמערכת המדינתית צריכה להגן על קורבן אי השוויון על ידי שינוי כללי המשחק של מי שמעוול, של מי שמחולל אותם. ואת הקשר הזה, כי מרביתנו נוטים, אני חושב שיש כל הרבה יותר מבינים את זה, אם כן, התהיה אינסטינקטיבית, היא להגיד בואי נטפל נקודתית. כן, בואי. לא. אנחנו עכשיו, תראה, יש מאבק של, גדול מאוד של הדיור הציבורי. אז יש עניין אחד של לדאוג לאותם אנשים שעומדים בפני פינויים. אבל יש עניין אחד של לשנות את השיטה. ואני חושב שהפעילים החברתיים, ובזה ג'קי, באותם שנים היה שונה, הפעילים החברתיים תמיד אומרים, אוקיי, ישנו, אנחנו מטפלים עכשיו בזה, מטפלים עכשיו בזה. אני חושב שלאט לאט אנחנו מבינים שהבעיה היא לא הטיפול הפרטני בלבד. צריך, הוא תמיד קיים, כי הבני אדם הם במרכז. לא. אבל שינוי השיטה. אני חושב שהמוקד הזה של, של שינוי השיטה, ההבנה, פה נכנסים עניינים של התחלת ההבנה, איך פועל איך פועלת השיטה הנאו-ליברלית, למה זו שיטה שמראש בנויה לטובת ההון ונגד האנשים הקטנים. ג'קי הבין את זה, אני חושב, הרבה יותר מאשר אחרים. הוא הבין את זה לפני האחרים. ואני חושב שזה גם יצר איזו זרות מסוימת. אנשים לא הבינו את המסר הזה שלו, שזה לא העוול הפרטי, זה השיטה. ואת השיטה משנים בפוליטיקה, אז בואו נתרגל. זה היה נראה קצת משהו, היום, אני חושב, באיחור של 15 שנה, הדברים האלה מקבלים הקשר הרבה יותר ברור, מקבלים נפח הרבה יותר ברור, ואני חושב שאת זה צריך לזכור בג'קי. ג'קי הוא לא הלוחם הבודד, הוא האיש שרצה לשנות את השיטה. אתה חושב שיש לנו עוד סיכוי לשנות את השיטה? בוודאי. תראה, אני חושב שהשיטה, בואי נגיד ככה, השיטה הנאו-ליברלית שהגדיל את הפערים בישראל, הובילה את החברה הישראלית למקומות בלתי אפשריים. אנחנו מדברים הרבה מאוד על הסתה וכדומה, על... צריך להבין, הסתה הפוליטית היא פונקציה של אי שוויון. בחברות שבהן יש שוויון כלכלי גדול יותר, רמת ההסתה נמוכה יותר, כי לבני אדם יש פחות להילחם. בישראל מסיתים כדי להשיג הישגים חומריים. אנשים מסיתים נגד קבוצות אחרות, כי הם חושבים שבשיטה הזו, הם יקבלו נתח גדול יותר במעט שהמדינה מוכנה לחלק. לכן הקשר בין הסתה פוליטית לאי שוויון מוכח. ולכן אני חושב שאת זה, זאת אומרת, מי שרוצה את החברה הזאת לשחרר מרוחות הרפאים שאוחזות בגרונה וגוררות אותה אל המדרון, חייב לנהל את הקרב במקום שלכולם יהיה טוב יותר. עכשיו צריך להבין, הכלכלה מסוגלת לתת את זה, אין לה מגבלות. זה אולי הדבר שאנחנו לאט לאט מתחילים להבין בעקבות הקורונה. אנחנו, הכלכלה, המגבלות שלה, הן מעטות מאוד. השאלה במה אנחנו נשקיע. אתה יודע, אני חושבת, אתה מדבר ואני מנסה להבין את, אתה מדבר על השיטה הנאו-ליברלית, ואני מסתכלת על בעלי ההון, ואתה יודע, לפעמים אתה שומע הרבה מאוד מבעלי ההון שהם אוחזים בדעות ליברליות, למען שוויון, למען צדק חלוקת, צריך לתת, צריך שלזה יהיה ולזה יהיה ולזה, והם יתרמו ויתנו, אבל בסוף הם מחזיקים בוא נגיד בקיבעון הזה של המקום שבו אנחנו נמצאים, זאת אומרת זה בידיים שלהם, זה הכסף שלהם, זה הרצון שלהם להמשיך ולהתאשר, זה הרצון שלהם להמשיך ולהיות בפוזיציה של כוח. יש איזשהו משחק שאני פסיכולוגית שאני לא מצליחה להבין אותו. המשחק הוא פשוט מאוד. בואי, תקחי את התנועה החברתית החשובה ביותר של המאה ה-20. הפמיניזם. הפמיניזם גם עמד מול הפטריארכיה ומול כל הדברים, והוא שינה את זה. הוא שינה את זה בדרך של מאבק. הוא שינה את זה במאבק שהתנהל ברמות שונות ומשונות. הוא התחיל מרמות רעיוניות וירד לרחוב ועבר מקום. אני לא מתרשם. ברור, צריך להגיד, השינוי עובר דרך פונקציה נורא פשוטה, קוראים לה מיסוי. הדרך המאוד פשוטה, אבל אין פה שום חוכמות. בישראל צריך להעלות את המיסים על ההון, על העושר. בישראל אפילו לא תורחת. אנחנו עד כדי כך, אנחנו אפילו לא תורחים לדעת. למה? למה? אני אגיד לך למה. הסיבה היא כמובן להון, יש את הכוחות שלו, ויש את העיתונות שלו, שנופפה בכל העניינים האלה, ברור. נכון. העניין הוא גם במערכת הפוליטית הישראלית. אני חושב שאנחנו זקוקים לפוליטיקה
שהיא פוליטיקה הרבה יותר סוציאליסטית. אני חושב שבישראל יש איזה רעיון שנרתע. המושג שכולל, שמניח, שוויון בחלוקה, דרך מערכות של מיסוי, דרך הענקת חינוך הוגן לילדים ממשפחות חלשות. כל הדברים האלה הם דברים שקל מאוד לעשות אותם. הבעיה היא שבישראל, בסך הכל יש, אם את עושה את איפה האנומליה הישראלית, האנומליה הישראלית שהשמאל הישראלי מתבסס על המעמדות המבוססים, ואילו הימין הישראלי מצליח לרכוש את אמונם של השכבות החלשות. עכשיו אני אסביר כמדוע. במשפט אחד הדבר הוא קל מאוד. הימין הישראלי פיצח דבר מאוד מעניין. הוא עושה ניאו-ליברליזם אכזרי, אבל הוא מציע לשכבות החלשות מנגנוני פיצוי. מה זה ההתנחלויות? זה מנגנון פיצוי בדיור. מה זה המגזרים? זה מנגנון פיצוי בחינוך. עכשיו, מה שקורה הוא שהשמאל מדבר על הצורך הכללי בשינוי, אבל כל הפוליטיקה שלו מכוונת נגד מנגנוני הפיצוי של הימין. וברגע שבנקודת ראותם של השכבות הנמוכות, השמאל מופיע כמי שיוצא נגד המנגנונים שמאפשרים להם לשרוד, הוא מאבד אותם. לכן מבחינתו של השמאל, האתגר הוא הביביסטים. אלה האנשים שהשמאל צריך לדבר איתם. הוא יכול לדבר איתם אם הוא יציע תוכנית חלוקתית הולמת. כי בסופו של דבר... צריך שצדק חלוקתי זה לא מילה גסה. למרות שהוא נשמע כמילה גסה בקרב אנשים... צריך חלוקתי זה מידה מכובסת. בואי נגיד, צריך להגיד את זה בדבר. אנחנו מדברים על שיטה כלכלית פוליטית שקוראים לסוציאליזם, צריך להכניס אותה לשיח. אז בוא תגיד לי אם באמת ממשלת השינוי הזאת יכולה להיות, לעשות את השינוי הזה, כשיושבים מפלגת העבודה ומרץ, ואני מניחה, אולי אבאס, ואולי אנשים ביש עתיד, בצורה הבאה, אני מניחה שהוא רוצה להיות סוציאליסט, כי הוא רוצה לקבל גם בשביל עצמו, אולי בצורה... אני חושב שהוא יותר בשיטה של מנגנוני הפיצוי. כן, של פיצוי, נכון, נכון, נכון. למדת שיטתה של שיטה. אבל אתה יודע, אני אומרת, יותר סוציאליסטי ממה שקיים כרגע, לא היה בכנסת מזה הרבה זמן. תראה, בואי נגיד את זה בצורה מאוד פשוטה. בממשלה, סליחה. בואי נגיד את זה בצורה מאוד פשוטה. אם הממשלה, ואת זה צריך להבין, הממשלה בתקציב הנוכחי יצרה את הגשר לשובו של נתניהו. צריך להבין, התקציב שאיננו נותן מענה לבעיות של אנשים בדיור הציבורי, של חינוך ירוד, והוא לא נותן. הוא לא נותן? הוא לא נותן. הוא לא נותן. זאת אומרת, הכותרות שהם מוציאים שנתנו ונתנו ואלינו ועשינו ו... תראי, נתנו, צריך להבין, נתנו ואלינו זה דבר יפה. תמיד צריך לזכור, יש אלה שאין להם, יש אלה שיש להם. בואי נשאל על הפער. הבעיה לא נתנו, גם תראי, קחי עיר כמו תל אביב, שמסוגלת לתת רמת חינוך הרבה יותר גבוהה לילדיה, בתוקף הארנונות ובתוקף כל הדברים. לכי תשווי אותה לדימונה, תשווי אותה לשלום, אוקיי? אנחנו, בישראל יש אי שוויון סיסטמי, מובנה, פריפריה, מרכז, כל הדברים המוכרים, מזרחים, אשכנזים, הדברים, שכונות מול... עכשיו, הדברים האלה אפשר לפרק אותם דרך השקעות שמכוונות להעלאת רמתן של הקבוצות החלשות. המבחן של התקציב הוא לא מבחן נתן או לא נתן. המבחן הוא האם הנגישות של קבוצות נמוכות לשירותי רפואה עולה, או שבישראל תמשיך לפרוח רפואה פרטית לעשירים ורפואת... בואי נגיד רפואה אחרת, לא נגדיר אותה כרגע. כן. לעניין. אלה דברים שמי שלא יטפל בזה. שפעל את חברות הביטוח הפרטיות. מי שלא יטפל בזה, והתקציב הנוכחי לא מטפל בזה. התקציב הנוכחי הוא תקציב ניאו-ליברלי, אפילו תצ'ריסטי. שימי לב, הצעד הראשון של ליברמן בתור שר אוצר, היה לבטל את החלט. במי הביטול החלט פגע? הוא פגע באוכלוסיות הכי חלשות. ככה לא מייצרים שינוי, ככה מייצרים ניכור. והאנטגוניזם. לכן, בואי נגיד את זה ככה. אם התחלנו בג'קי אדרי, בואי נחזור, אני חושב שהאמירה של ג'קי, שלמטה יש את האיש הקטן שנחנק בתוקף השיטה הניאו-ליברלית. אנחנו יכולים לשנות את השיטה, ושזה אנחנו צריכים את הפוליטיקה. נדמה לי שמפלגות השמאל, אני הצבעתי עבודה, כן? לא, שיהיה ברור,
אבל זה לא קשור ל... לא, לא, אני אומר את זה בתור מי ש... לא, לא... כן. אני אומר, צריך להבין, אני אומר את זה בתור שהצביע להם. הם לא עושים את העבודה. והעבודה שהם כן עושים, זה מגש הכסף שעליו יחזור נתניהו או ממשיכיו לשלטון. אני יותר מזה לא יכולה להוסיף, פרופסור גוטווין, תודה רבה לך על השיחה מאוד מעוררת מחשבה הזאת. אני מקווה שהצופים שלנו יושבים ומקשיבים טוב טוב למה שנאמר כאן. תודה רבה לך. תודה.